רוצים לדעת יותר על רומניה? תישארו איתנו כדי להאזין לאנדרי ציטרון. מידע שימושי על פי נתוני יורוסטט, רומניה היא בין מדינות האיחוד האירופי, בהן מחירי הדירות עלו בריבעון 4 של 2021, מחירי הדיור עלו ב-9.4% בגוש היורו, וב-10% באיחוד האירופי בריבעון האחרון של 2021, לעומת התקופה המקבילה ב-2020. זוהי העלייה השנתית הגבוהה ביותר בגוש היורו מאז 2005, כאשר החלו לאסוף נתונים לגבי מחירי הדירות, והרמה הגבוהה ביותר עבור האיחוד האירופי מאז רבעון 4 של 2006. בין המדינות החברות באיחוד האירופי, שעבורן הנתונים זמינים, 15 דיווחו על עלייה שנתית במחירי הדירות של יותר מ-10% ברבעון 4 של 2021, כאשר הירידה היחידה נרשמה בקפריסין. העלייה השנתית המשמעותית ביותר נרשמה בצ'כיה, מעל ל-25%; אסטוניה, ליטא והונגריה, כ-20%. ברומניה הגידול היה 7.5%. ברבעון 4 של 2021, בהשוואה לשלושת החודשים הקודמים, מחירי הדיור עלו ב-1.9% בגוש היורו, וב-2.1% באיחוד האירופי. ברומניה מחירי הדיור רשמו עלייה של 2.8% ברבעון 4 של 2021. לאחר גידול של 0.1% בשלושת החודשים הקודמים. יורוסטט דיווחה כי דמי השכירות ב-27 המדינות החברות באיחוד האירופי המשיכו גם הם בגידול ברבעון הרביעי של 2021. בין 2010 לרבעון 2 של 2011 מחירי הדיור ודמי השכירות באיחוד האירופי רשמו תנודות דומות, אך מרבעון 2 של 2011 הם התפתחו אחרת. בעוד שדמי השכירות עלו משמעותית ברבעון 4 של 2021, מחירי הדיור רשמו תנודות במידה ניכרת. לאחר ירידה חדה בין הרבעון השני של 2011 לרבעון הראשון של 2013, מחירי הדיור נותרו פחות או יותר יציבים בשנים 2013 עד 2014. לאחר מכן חלה עלייה מהירה בתחילת 2015, ומאז מחירי הדירות עלו בקצב מהיר יותר מדמי השכירות. בין 2010 לרבעון הרביעי של 2011 עלו דמי השכירות באיחוד האירופי ב-16% ומחירי הדיור ב-42%. בהקשר זה, מסירות הדירות והבתים ברומניה בשנת 2021 רשמו שיא מוחלט של שוק המגורים לאחר 1989. יותר מ-72,500 דירות ובתים הושלמו בפריסה ארצית. גידול של 7% לעומת 2020. בבוקרשט ובאילפוב, מחוז מפותח כלכלית בדרום, הושלמו בשנת 2021 בסך הכל 22,000 דירות ובתים, גידול שנתי של 6%, עם נתח שוק של 30% מסך המסירות ברמה הארצית. כמו כן, מחוזות מפותחים כמו טימיש במערב, עם 7,460 דירות שנמסרו, גידול של 24%, יאש שבצפון מזרח, כמעט 3,400 ו-66% יותר. ערד במערב יותר מאלף, ב-74% יותר. רשמו התפתחות חיובית מבחינה זו. לעומת זאת, מספר קטן יותר של מסירות בתים ודירות חדשים בהשוואה ל-2020, נרשם בקלוז' במערב, 4,675 ו-15% פחות. ובברשוב, במרכז, כמעט 3,000, ב-27% פחות.